אז ליושבות הזום החביבות, זה באמת קולם, רואים את הקולות, אני לא יודעת על מי אני מדברת. כולכן שאתן בחלל, טוב שיש כמה חמודות שהסכימו לבוא, לשבת איתי פה. אז אנחנו התחלנו את הערב, ואני מתארת קצת את הדרך שלי לעולם ההלכה, ואני אגיע עוד מעט לנושא שלשמו התכנסנו, אבל ההקדמה היא נורא חשובה. אז הכניסה שלי לעולם ההלכה הייתה מתוך רצון עמוק לסייע ולעזור למסורבת גט, כאשר זה טלטל את עולמי הפנימי ואפילו ערער אותו, ואני למדתי הרבה מאוד כדי לעזור לה, אבל לא פחות מזה גם כדי להחליט אם אני נשארת בתוך העולם הזה. כי רק בשביל ההשוואה, אם הייתי חיה במדינה שיש לה מערכת חוק שהיא מאמללת את אזרחיה, לא הייתי נשארת שם יום. אתן מבינות, זה שלפעמים קוראים דברים שמאמללים בסדר, אבל אם מטעם חוק המדינה הזו, יש פה דברים אומללים, אז לא אני לא בסיפור. ובעצם מה שקרה מאז, זה שהתחילו להגיע אליי פניות, אני בכל אופן נותנת כבוד אדיר, ותודה הלכתית, ערב טוב. זה בסדר, אתם הגעתם באותו זמן של יושבות הזום, זה בסדר גמור. לא יפה שאני יורדת עליהם. אני כל כך שונא את הזום הזה. תגידו לי, תבואי לאילת, סבבה. לא סבבה, נגיד, לא, אין לי זמן, לא יכולה. טוב, הזום במקום, לא, אילת. והבנתי שזה הדבר שכל כך הכיר את רוחי, שכל פעם שפגשתי, מין מופע כזה שבו ההלכה מתורגמת באופן מעשי, וגורמת עוול, גורמת צער, גורמת כאב עמוק, מהותי מאוד. אני לא יכולה לחיות עם זה. מתוך כדי הלימוד אני הבנתי שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו הברקה לא נורמלית. אמר לנו, אני נותן לכם תורה כתובה. אין לי שום בעיה לתת לכם תורה של 50,000 עמוד. יהיה כתוב בה מה תעשו עם אתגרי המציאות, איך תתנהלו עם ה-AI במאה ה-21. אני לא יודעת אם הקדוש ברוך הוא אפילו מסוגל לזה. סתם, אני צוחקת. אבל הוא לא עשה את זה. אלא אמר לנו דבר מבריק. הוא אמר, תראו, בתורה יש את עקרונות היסוד שחשוב לי שתחיו על פי. עקרונות יסוד בדיני עובד מעביד, בדיני פגיעה בתולת, בדיני שבת. יש קביעות יסוד שאני מבקשת תלכו לאורה. איך תתרגמו אותם בכל תקופה? זה כבר נתון לכם. בהתאם לקריאת המציאות, בהתאם להבנה עמוקה של המציאות. אני שכחתי לבקש בקשה אישית בהתחלה, אני לא רוצה לוותר עליה, אני מקווה שתזכירו לי. אני אשמח שהדברים שאנחנו מדברות פה הערב, יהיו בעילוי נשמתו של רן הירשהורן. אני אגיד לכם למה נזכרתי בזה הרגע. רן נפטר אתמול. אשתו, שכבר הרבה שנים, שואלת אותי שאלות הלכתיות. אני לא פגשתי אותה מעולם, פנים מול פנים. אבל המון שנים, מסתמסות, מדברות. שולחת לי הודעה שבוע שעבר. בעלי התמוטט הבוקר, ויש לי כמה שאלות הלכתיות. מסתבר שביום שני שעבר הוא חזר בערב ממילואים, סבב שישי, קראת את זה? ואמר לה, בואי מחר בבוקר תצאי לעבודה בלי לחץ, אני מפנה את הילדים. אני אקום איתם בנחת, לאט לאט. 10 דקות שהיא הייתה על הכביש, הוא צלצל אליה ואמר לה, אני מתחנן, תבואי מהר, רע לי נורא, אני מרגיש רע נורא. היא טסה חזרה, אמרה לו, שנייה, אני רק אביא את הילדים לגן. אמר לה, לא, זה קריטי. היא פשוט תקעה את הילדים לשכנה,
טסה איתו לירושלים, ובדרך היא איבדה אותו. הוא חטף דום לב ושבץ מוחי בבת אחת. עכשיו, למה נזכרתי בזה? כי בהמשך השבוע היא חשבה שיותר נכון שהיא תהיה בשבת עם הילדים שלה, שני פיצקלח. והמשפחה שלו בוודאי הסכימה שהם יהיו על ידו בשבת, טיפול נמרץ, מצב קריטי. היא אמרה לי, אבל אני לא יכולה לעבור את השבת הזו בלי לדעת מה מצבו, אני לא יכולה לחכות למוצאי שבת, אני לא מסוגלת. אני מנסה לעשות מה שהכי נכון. אמרתי לה שמבחינה הלכתית, טהורה, למי שרוצה אני אסביר לו את המבנה של זה. המשפחה שנמצאת על ידו יכולים להתקשר אליה בנייד ולהגיד לה מה איתו, אחת לכמה שעות. המתוקה הזאת אמרה לי, הם לא יסכימו. אמרתי, אבל אני נשבעת שזה הלכה, אמרה לי, אני יודעת, אני שואלת אותך תמיד, כי אני יודעת שאת אומרת הלכה, אבל הלכה שלך היא אחרת. תכף תבינו למה הסיפור הזה הוא קריטי לנושא שלנו. אמרתי לה, אבל את יודעת שאני לא הייתי מוציאה מילה מהפה שהיא בניגוד להלכה, אמרה לי, אני יודעת. אתמול בערב, הייתי בחתונה של אחיינית, ואלי, רן החזיר נשמתו לבורא. כמובן צלצלתי לנו, מה זה? אפילו להשתיק את הפלאפון, את לא יודעת. והבנתי שהיום התקיימה ההלוויה שלו, לא שרן צריך את הזכויות שלנו, כי הוא עתיר זכויות בפני עצמו, אבל אם נפטר מישהו שאני מכירה או יודעת או מה, אז אני משתדלת בשבעה, שכל המפגשים והלימוד יהיה לעילוי נשמתו. בטח. אירנה בת ליאוניד, אישה גלמודה שנפטרה בגבעה. אירנה בת ליאוניד, יהיו הדברים שלנו לעילוי נשמתה. וואו. אז היום אנחנו נדבר על, כן, אני יודעת שאת אומרת הלכה, אבל אחרת. איך זה יכול להיות בכלל המשפט הזה שאמרתי עכשיו? סליחה, הלכה זה הלכה, לא? נדבר על זה, בסדר? ואז אני זוכה, ואני באמת רואה בזה זכייה, להיכנס לעולם הנטייה החד-מינית, בזכות בחור שנתן בי אמון. אנחנו מדברים על קרוב ל-30 שנה, נושא לא נדון, לא מדברים, הוא לא... ואחרי הרבה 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 זמן שהוא ישב אצל חדר עבודה, הבנתי. זכות להיכנס לנושא הזה של נטייה חד-מינית, בדרך כלל מה שקרה זה אני אומרת ביושר, אני לא למדתי את כל השולחן ערוך, אין לי בחינות סמיכה לרבנות, לא עשיתי, כי נשים אורתודוקסיות בארץ לא יכולות לגשת לבחינה, וגם אם היו יכולות לא הייתי מוכנה. עזבו, זה נושא אחר. אבל מה שעשיתי זה שאם נושאים היו מאוד עקרוניים לי, או שאנשים פנו אליי ולא ידעתי את ההלכה ישר והפוך, פשוט למדתי ורק אז חזרתי אליהם. והבחור הראשון שביקש לשוחח איתי על הנושא הזה, היה בחור יהודי מאמין במובן הכי עמוק של המילה, ובאיזה חוצפה אני יכולה להגיד את זה על מישהו אחר. פשוט כך הוא הציג את עצמו. וראיתי בכל רגע ורגע של השיחה שלנו שאכן כך, הבחור עובד השם אמיתי, אמיתי, אמיתי. לקח לו מעל שעתיים להסביר לי על מה הוא רוצה לדבר, הוא לא היה מסוגל. ובסופו של דבר זה נפתח. ואמרתי לו, תראה, לאיש הלכה או אשת הלכה, אסור לפתוח את הפה בנושא שהוא לא מבין בו. אסור. ממש אסור. אני עוסקת הרבה בתחומים של רפואה והלכה. כל דבר כזה, אני קוראת עצמי ללמוד אותו לעומק, לרוחב, אסור. ולכן אני צריך ללמוד את מה שאתה שואל אותי. הוא נורא בכה,
הוא שאל אם יש לו סיכוי לחיים. אמרתי, לא הבנתי. אמר, מישהו רוצה לשאול את הרבנית אם יש לי סיכוי לחיים. אמרתי לו, סליחה, מה זאת אומרת? עכשיו הבנתי בדיוק למה הוא מתכוון. אמרתי לו, אני רוצה שתפנים מרגע זה, עוד לפני שאני חוזרת אליך עם תשובות, אני רוצה שתפנים מרגע, עכשיו הוא ישב כל הזמן ככה, עם הפנים ככה, בקושי שמעתי מה הוא אומר, כי הוא דיבר ממש לתוך אמרתי לו, בשנייה הזאת אני רוצה שתפנים דבר אחד הכי חשוב בעולם. אותו קדוש ברוך הוא שברא אותי בצלמו, אותו קדוש ברוך הוא ברא אותך בצלמו, אותו אחד. תרים את הראש. תסתכל עליי ככה. אני יכולה להישמע נורא סמכותית. כשאני רוצה. אמרתי לו, תרים את הראש. אין לך ממה להתבייש. מה זה? למה אתה יושב ככה עם הראש? אם למישהו יש איזושהי בעיה במי שאתה או במה שאתה, שילך ליצרן. זה לא אשמתך. בכלל, עוד מעט נברר, מדובר באשמה אולי. אמרתי לו, אני אצטרך ללמוד את זה, ואז הוא עשה לי כזה עם היד ככה. למה הוא התכוון? לא, זה היה נראה הוא חשב שאני צריכה ללכת ללמוד איזה הלכתית, ובזמנו לא היה מה ללמוד. יש פסוק מפורש בתורה שאוסר משכב זכר, אני תכף אגיע אליכם, אל תדאגו. אני לא עושה הדרת נשים, אני מיד מגיעה לזה. אז הוא אומר, טוב, זאתי תלך ללמוד את ההלכה הזה, אז גמרנו, האבוד כבר. אמרתי לו, לא הכירי, לא הבנת. אז הוא זועק לי, אז מה יש לי ללמוד פה? אמרתי, אני רוצה להבין את הדבר הזה. זה דבר שהקדוש ברוך הוא יצר בעולמנו, אני רוצה להבין אותו. אז הוא צעק לי ממש מדם טוב, ממש. שלא תעיזי להגיד לי שאני צריך לבחור. או להיות הומו, או להיות דתי. אמרתי לו, מאיפה הגיע לך הרעיון המעוות הזה? למישהו יכולה להיות חוצפה להורות לזולתו לבחור בין מרכיבי זהות שלו? אם אתה אומר שאתה נמשך לגברים, זה מרכיב אחד של הזהות שלך. אם אתה, אני רואה עליך שהקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא חיוני לך, הוא חמצן בשבילך. אני יכולה להיות חצופה ולהגיד לך, לא, אני מצטערת. אתה תצטרך לבחור בין עולמך הדתי לנטייתך המינית? באיזה חוצפה? אמרתי לו, אני רוצה ללמוד את זה, ואני רוצה להגיע, לנסות להציע לך דרך חיים. זה היה לפני המון שנים, אבל כבר אז אמרתי, בכל מקום, שתורתנו היא תורת חיים, ויש לה יכולת להתמודד עם כל אתגר שמונח לפתחנו. בוודאי אתגר חיים, אוקיי? כשהבן שלי רצה לנסוע לדרום אמריקה, אז הוא אמר לי, אמא, בואי שתלמדי איתי דיני כשרות, שאני אדע אם אני יכול לאכול, איפה, מה אני יכול. אז למדנו יחד, אמרתי לו, תראה, זה, אם אתה מגיע, זה, אל תיגע. אל תיגע כי יש סיכוי שזה זה, אבל את זה אתה כן יכול. וזה לא זה, אבל זה, אם יש שם, אז תקנה הרבה כזה, זה משביע. כל הזמן הצעתי לו מה במקום. פה יושב מולי בחור, הוא רוצה דרך לחיות. אז התקשרתי לידיד, שהוא גם עם סמיכה לרבנות, עמדן, ידען, תלמיד חכם, אבל עובד כפסיכולוג, זה המקצוע שלו. וסיפרתי לו, לא אמרתי פרטים, אבל אמרתי לו, תשמע, ביקר אצלי בחור, אני רוצה ללמוד את זה. הפעם אני מרשה לך לשלוח אותי גם למאמרים באנגלית. עדיף ארמית או יידיש, אבל אם אין, אז אפשר באנגלית. אין בעיה, אני אשלח לך רשימה. אמרתי לו, רגע, כבר מעכשיו. אני רוצה לבקש עוד משהו. הוא אומר, לא. ידע בדיוק מה אני רוצה. אמרתי לו, אין לו. כשאני מסיימת לקרוא, ללמוד,
אני לא בתחום, אני לא אשת טיפול, אני רוצה לבקש שתיפגש איתי, ואני רוצה שאתה תאשר שאני הבנתי את הדבר לעומקו. בתנאי אחד הוא אומר לי, החצוף, בכלל לא כדאי לכם להיות חברות שלי, חברים שלי עובדים אצלי שאלוהים ישמור. בתנאי אחד הוא אומר לי, שלא תעיזי לבוא לבקש בפגישה הזאת פתרון. אמרתי לו, בוא נשאיר את התנאים האלה, לא מתחייבת, אתה תתחייב לי לפגישה. ואז הגעתי איתו לפגישה, אמרתי לו, תראה, הפגישה שלנו יכולה להיות מאוד מאוד קצרצרה. הקפה עליי, הבטחתי, קפה, עוגה טובה עליי, אבל אפשר שתסיים אותה בדקה. הוא מחייך, אומר לי, כמו שאני מכיר אותך, נו, מה? אמרתי לו, יש לי רק שאלה אחת כדי להבין אם הבנתי את כל הסיפור. אומר לי, דברי. אמרתי לו, תגיד, יכול להיות יהודי אחד בעולם, גבר, אחד, אחד ויחיד, נידח, נדיר מאוד, אחד בעולם, שיכול להימשך רק לגברים, והוא עובד השם באמת ובאמונה. אמר לי, מה יש לך? מה אחד? יש 10,000. אמרתי לו, בשבילי אחד מספיק, אחד. אמר לי, מה יש לך, מלכה? אמרתי לו, מה יש לי? עכשיו אני מודיעה לך שתתכונן נפשית, שאני הולכת ממש, אבל ממש לא לכבד את התנאי שביקשתי. אתה יודע משהו? אם יש יהודי אחד כזה בעולם, אני לא יכולה כעובדת השם, לקבוע איתו פגישה כמו שהבטחתי לו שאני אעשה כשאני אסיים ללמוד. להגיד לו, אני מצטערת, אין לי פתרון בשבילך. אז הוא צועק לי בתסכולו, כן גברת גאון עולם, אין פתרון, כדאי שגם את תדעי את גבולות הכוח שלך. שיחליט אם הוא רוצה להיות הומו או דתי. לקחתי את הכיסא אחורה במסעדה, המלצרית שאלה אם קרה משהו. רציתי להגיד לה, תבואי להגן עליו, כי עוד שנייה אני מרביצה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה פסיכולוג, אתה לא מתבייש? מה את רוצה ממני? אין פתרון. אמרתי, קודם כל, אני לא מצליחה להבין איך איש טיפול מציע לי לדחוק אדם לבחור בין מרכיבי הזהות שלו. אז הוא כזה, פתאום תפס את עצמו. אמרתי לו, ברגע, יש עוד 2 סיבות כבדות משקל, שאני לעולם לא אחזור לבחור הזה ולא לאף אחד אחר או אחת אחרת שרוצים להתייעץ איתי, ויגיד להם את פתרון. אומר לי, נו, כבר ראיתי שלא עצבים אליי, אבל לא נורא. הוא אומר לי, אמרתי לו, מישהי כמוני שכל החיים צועקת תורת חיים, תורת חיים, לא תחזור לבן אדם ותגיד לו, התורה לא יכולה להציע לך דרך חיים. כי אז אני בוגדת בקדוש ברוך הוא, ואת זה אני לא מוכנה לעשות. וחוץ מזה, אתה שומע מה אתה אומר כשאתה אומר לי אין פתרון? אתה אומר שאני אחזור אליו, ואני אגיד לו, אני לא יכולה למצוא דרך שבה אתה תחיה. אתה מבין לאן אני דוחפת אותו? אתה לגמרי תבין שגם עם זה אני לא מוכנה לחיות. טוב, בהצלחה, מה אני אגיד לך? בהצלחה. אמרתי לו, תהיה הצלחה, אל תדע. נשבור את הראש, ואנחנו נמצא דרך. אותו הפסיכולוג הוא משפטי? כן, הוא עם סמיכה לרבנות. פתאום התבלגן לו שם, זה היה קטע, אני לקחתי את הכיסא אחורה, וזה עשה כזה רעש במסעדה. כמעט השוקו שלו הזה, אז צחקתי אליו שהוא הזמין שוקו, אמרתי לו, הקפה יותר יקר, תזמין קפה, אני... אבל הוא פתאום, זה ממש, אני ראיתי שקרה לו משהו, כאילו, פתאום ענה לי כמו אדם דתי מתוסכל, ולא כמו איש טיפול.
אני עוד שנייה מגיעה אליכם, אני רק אומר שאני התחלתי להתייעץ עם רבנים, עם ידידים קרובים הרבה שנים, רבנים שאנחנו עובדים על הרבה מאוד סוגיות קונפליקטואליות יחד. כל מה שהיה להם להגיד זה צריך לחבק אותם, צריך לכבד אותם בקהילה, צריך לתת לעלות לתורה, ובסוף כשראיתי שאף אחד לא רוצה אפילו לחשוב איתי על פתאום, אז ישבתי ועשיתי מעשה שעושה איש התורה שבעל פה, שניצב מול דילמה כזאת. הדבר הראשון שהוא עושה, הוא לוקח נייר גדול, באמת, וכותב מה האופציות, מה אפשר להציע. אתם יודעות שתמיד מדברים על זה שכשמדובר בבנים, אי אפשר להציע. אבל מה המשמעויות ההלכתיות כשאני אומרת אי אפשר להציע? וזה לגבי הבנים, ששם הבעיה היא כפולה ומכופלת מאוד מאשר הבנות, מהסיבה הפשוטה, שמי שרוצה לאסור את כל המערכת, יש לו פסוק אחד בתורה שהוא יכול להתעלות בו. כשמדובר בבנות, נכון, תולים את זה בפסוק, אבל שהוא הרבה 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 יותר כללי. זה לא איסור משכב זכר ספציפי וכולי, אלא זה כמעשה ארץ מצרים לא תעשו. אז לגבי בנות, הרבה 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 יותר פשוט לבנות מבנה הלכתי. ואמרתי לו, תראה, יש מבנה הלכתי שאני רוצה להציע לך, אבל אני אוכל להציע אותו ורק ואך ורק אם יתברר לנו שאתה לא יכול להימשך לנשים. כי הדבר הראשון שהבנתי ממה שלמדתי, זה שיכול להיות טווח, ויכול להיות אדם שיכול גם וגם וכולי. ואמרתי לו, כי אני לא רוצה חס ושלום לכפות את ההלכה על אף אחד, אבל אתה באת אליי כדי לבקש דרך הלכתית. אז אם אתה תאמר לי, תראי, עשיתי ברור והסתבר שאני גם יכול להיות עם נשים, יש לי את היכולת הזאת. אז אני אומר לך, הפתרון שלי הוא לא בשבילך. כי אם אתה יכול להיות עם נשים, בחיים אינטימיים אמיתיים, לא... רוצה לכם לקרוא את מי שסוכתו נופלת? אז לא סימון וי, בסדר? אלא חיים אינטימיים. אז בוודאי אתה אמור לבחור חיים אינטימיים עם אישה. אבל אם אתה לא יכול להימשך לאישה, בגלל זה שאלתי את השאלה, שהיא בעיניי הייתה השורה התחתונה. אם יש אדם שלא יכול להימשך לאישה, אז יש לו פה הצעה לחיים. מי שחווה חיים אינטימיים טובים, לא משנה כרגע, יודע שיש לזה איזו איכות שאין בדרך אחרת, אוקיי? יכולה להיות לי חברה מאוד מאוד קרובה וטובה, חברות נפש. אני אישית זכיתי בשתי חברות כאלה מגיל 10, אנחנו כבר חברות מעל 50 שנה, בטוב, בצרות, בשמחות, בהכל. מספיק שחברה תרים לי טלפון, אני אומרת לה, העפתי את הכל, בואי, או אני באה אלייך. היה לה יום נס, חיבוק. אומרים, אל תדאגי, בואי, יהיה בסדר, יכול להיות אפילו שאנחנו נשב על הספה, אני אשים עליה יד כדי... תקשיבי, כל פעם שהבוס אומר לך דברים כאלה, את נשברת מזה, בואי נראה, אולי כדאי לך לפרוק עבודה עליי, בסדר? אבל בחיים אינטימיים יש עוד רובד, והוא הרובד האינטימי. וזה יכול להיות מושג, או עם בן המין השני, למי שנמשך, או עם בן המין שלך. יש אנשים שבהחלט יש להם את היכולות להיות גם וגם. לכן אם זה אדם שנורא נורא חשוב לו לקיים דברי אלוהים חיים, הוא יתאמץ לפתח את זה, אבל זה כבר קיים בו. שלא תהיה טעות חמורה חס ושלום, שתחשבו שאני רומזת אפילו לטיפולי המרה. אין הרבה דברים שאני גאה בהם, אבל אחד מהם הוא
טוב, כמובן הילדים שלי זה לא שאלה בכלל, אין כמוהם בכל העולם. לא, לא, אל תתחילו להגיד, אבל אחי, אחותי, לא, לא, זה לא, אין מלאכי עליון. אבל אחד מהם זה שהכרחנו את משרד הבריאות, ממש הכרחנו, להוציא דוח על טיפולי המרה. והם אמרו, אבל מה שאנחנו נמצא במחקר זה מה שנוציא, אמרנו, תפדלו. אמרו לנו, זה לא יהיה דוח מטעם, אמרתי, תפדלו, לא היה לי ספק מה ימצאו. ואחרי, נכתב דוח, יצא ב-2011, אתם יכולים לחפש באינטרנט, דוח טיפולי המרה, אפילו תעשו בגוגל, תגיעו אליו. אז לא בזה מדובר. מדובר באדם שמבסיסו יכול באמת לפתח את סוג היחסים המיוחד הזה, האינטימי, עם בת המין אחרת. ויש אנשים, עוד הרבה לפני מי שסוכתו נופלת, לפני הרבה שנים, פנה אליי בחור, שאל אם יכולים לבוא הוא ואשתו. והרבה פעמים זה במשבר, ורוצים לראות אם יש לנו עתיד בכלל להמשיך כזוג או לא, אז התכוננתי למשהו כזה. אני רואה שמגיע זוג מחוייך, באמת, אווירה נורא טובה. יושבים בחדר עבודה, אני רואה שיש להם דיבור הרבה יותר ממכבד, הם ממש נראים זוג טוב, ואני אומרת, מה לעזאזל בעיה שלי? הם מתיישבים, מעניין אצלי, תאמיני לי מעניין אצלי. ואני אומרת, רוצים לשתף אותי? אז האישה עושה ככה עם היד. אז הוא אומר לה, טוב, אני אגיד לך בדיוק למה ביקשנו פגישה איתך. הוא מספר שבהמלצת רבניו הוא יצא לדייטים. מכיתה ג' הוא זוכר שהוא התאהב פעם ראשונה בילד בכיתה. ככל שהוא בגר, ודאי בגילי התבגרות, בצבא, זה הלך והתעצם. ושום כלום לגבי בנות. ובעצת רבניו הוא התחיל לצאת לדייטים, ונדלק על הבחורה הזאת. נדלק עליה כמו חברה טובה. וזה מה שראיתי כשהם נכנסו, הם היו חברים נורא טובים. הוא אומר, עכשיו אנחנו לפני גירושים. אמרתי, אבל למה? כי כל כך הרבה זוגות שמורים ישבו אצלי, שלא הצלחתי אפילו לשכנע אותם, שהם ירצו לרצות לתקן את הנישואים. אבל למה? הזוג כל כך מתוק. הוא אמר, כי אני הומו. ובעצת רבנים התחתנתי איתה, אני מת עליה. היא בחורה זהב. וכשאני ביקשתי להתוודות, תחשבי, אני הייתי נאמן לה בכל שנות הנישואים, זה לא היה מעט. הייתי נאמן לה, לא עשיתי דבר חלילה חוץ. אבל הראש עבד. וכשראיתי לאיזה כיוונים הראש עובד, לא יכולתי לשקר לה. אני הרגשתי שאני שקרן, לא עשיתי כלום. אבל הראש עבד. לכן, לפני חודש, באתי לגילוי לב, אמרתי לה, ובגלל שהיחסים שלנו כל כך טובים, ואז הוא עושה לה ככה, אז היא אומרת, אז אני הצעתי שנמשיך, למרות הכל. עכשיו אני יודעת, זה לא בגידה משום דרך וצורה, זה, שמנו את זה, אבל נמשיך. ואני הרגשתי שזה פשוט לא הוגן. בחורה מקסימה, אישה נהדרת, מגיע לה לקבל את מה שמגיע לה לקבל. ניסינו, אני הרגשתי שאני ממש מוליך שולל, ובאנו לאט שזה ללא עתיד. לא הבנתי מה הם רוצים ממני. אמרתי, אז אתם רוצים שאני אדאג למישהו שיעזור לכם, חלוקת רכוש? לא הבנתי. אז הוא אומר, לא. הסיבה שבאנו לדבר איתך היא אחת ויחידה. אני מתחנן אלייך. אני יודע שאת יושבת המון עם רבנים. רציתי שתראי בעיניים שלך. זוג טוב, אנחנו באמת זוג טוב.
הבן שלי קנה לי את מי שסוכתו נופלת. אמר לי, אמא, זה טיפה קיצ'י, אבל את בתחום, אז אמרתי לו, למה קיצ'י? מאוד ידעתי שהוא קרא את זה לבד. הוא אומר, סיפור קיצ'. אני אומרת לו, מה? תסביר. הוא אומר לי, זוג נורא אוהבים אחד את השני, אבל נפרדים. אמרתי, אז למה? אז הוא אומר, כי הוא הומו. אמרתי לו, יא בני, אתה יודע כמה כאלה עברו פה בחדר עבודה. אתם יודעים איך זה, בחור כזה, מספר לחבר שלו, מספר לבן דוד שלו. הוא אמר לי, אני מתחנן אלייך, תדברי עם רבנים שלא ייצרו את העוול הנורא הזה. את לא מבינה כמה כסף אני התחייבתי לתת לה, לא שהיא ביקשה. אני חושב שעד יומי האחרון אני ארגיש שאני חייב לפצות אותה. ובאיזה דרך יש לי לפצות אותה חוץ מכסף? עשיתי לה מעשה שלא יעשה. זה לא היה מכוונה רעה, זה לא היה זה, אבל... עכשיו אני מגיעה לחלק שקשה לי לדבר עליו, אבל הוא חשוב. כל מי שעוסק בהלכה יודע בדיוק איך צריך לעבוד מבחינה הלכתית. אנחנו יודעים את הכללים. הלכה זה שפה, צריך לדעת את הכללים ולדבר אותה נכון. אם אני רוצה שאתם מאוד מאוד תתפעלו מהספרדית שלי, כי כולכם דוברות ספרדית, אז אני אגיד, בוא'נה, רק אל תפשלי, מגיעה למפגש איתם, דברי ספרדית לעילא ולעילא, כאילו, לא סתם ספרדית, דיברו. אותו דבר הלכה. כאן יש משהו שהוא מאוד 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 כואב לי, מעציב אותי, מקשה עליי, אבל אני כלום של כלום, ליד מי שנפגע מזה באמת. בסוף הלכה זה מעשה ידי אדם, ואתם תכף תראו שאני לא מדברת על עצמך כמשהו, דווקא מערכת חוקית מחייבת, אלא כאיזה מין תרבות כזו, בסדר? מעשה ידי אדם. כשאני אומרת על פעולה מחשבתית, רגשית, שהיא מעשה ידי אדם, אני אומרת יצירתיות, חוכמה, רגישות, גמישות, דברים היפים שה-AI גנב לנו. לא, פשוט בדרך לפה שמעתי פודקאסט על זה, זה אלוהים שמו. עזבו, עדיף לכם לא לדעת. אבל כשאני אומרת מעשה ידי אדם, אז אנחנו הרבה פעמים מתגלים בקטנותנו הזו, ככה. ככה. ואנחנו מסתכלים מאחורי הכתף, מי ידבר עלינו ומה יגיד עלינו, שאמרנו ככה, שאמרנו אחרת. אני לא אשכח את אותו לילה. שוב, אני מדברת על הבנים, אבל זה נוגע גם אליכם, אתם בטוחה שאתם... שהאיש שלי המתוק מתקשר אליי, סימן, סיימתי הרצאה באיזה 11 בלילה לפעמים אני מסתובבת, אני לא זוכרת, זה היה באיזה מקום רחוק בצפון. הוא אומר לי, עשי טובה, כשאת חוזרת הביתה, אל תציצי בחדשות במחשב, יאללה, ישר למיטה. כי החמוד הזה גם הכין לי ירקות, אוכל, האוטו שלי נראה כמו חדר אוכל נוסע. הוא אומר, אכל, צבד, זהו, יאללה, מיד למיטה. אני אומרת לו, למה, מה קרה? הוא אומר, עזבי, ירצח לך הלילה, עזבי. כי הוא יודע שנורא חשוב לי להיות בעניינים בארץ. אני תמיד מציצה כזה מהר במחשב, מה היה בחדשות. וואלה, אומרים לנו, גריה כמוני, אל תעשי, ברור שתעשי. לקחתי את המחשב, וראיתי את מי שקראוי הרב יגאל לוינשטיין, עומד וצורח בשיעור על בעלי נטייה חד-מינית, סוטים, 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 מופרעים, חולים. אז באמת היה ברור לי שהיא רצח לי הלילה, קודם כל אני זעמתי בצורה שאני לא יכולה לתאר לכם, אבל גם אני מכירה מה קורה. יש כזו התרחשות, המסכנים, המפיקים של תוכניות הבוקר, מתחילים מ3 לפנות בוקר לעבוד. עכשיו, אני לעזאזל עונה לכל טלפון, כי לפעמים יש שאלות מאוד מאוד דחופות, להתחיל אחיה, לא להתחיל, אפשר לחכות עם זה לבוקר. אז הרבה פעמים אני נופלת על העיתונאים האלה, וגם אני נורא מרחמת עליהם תמיד.
אבל לא היה לי צל של ספק, שהם לא ימצאו ולו רב אחד צל נגד ההתנהגות הדורכת ערכי תורה הזו. וכאן קורה הדבר הבא והעצוב מאוד מאוד. אני לא פעם אמרתי לרבנים, אנחנו מחויבים לחבר'ה, בואו נשב, נלמד את הנושא. זה חובתנו, זה לא שאנחנו כל כך טובי לב, לא, לא, לא. מי שמבין בהלכה חייב להידרש. אני יכולה להציע לכם את מה שאני חשבתי עליו. תבקרו אותי, תגידו כן נכון, לא נכון, למה נכון. אנחנו אבל לא נצא מהחדר לפתרון אחר. אבל אנחנו מחויבים אליהם. שום כלום. אמרתי, בואו נעשה כינוס, אף אחד לא ידע איפה זה, על מה זה. אני מבטיחה חיסרון, אני במצוקה, בואו שבו איתי. אנחנו חייבים להם. וכשהגיע הערב הזה, אמרתי, מבינה מה קורה כשהם לא עושים את המשימה שלהם? זה מעצבן אותם מול העיניים שיש חבר'ה שדורשים פתרון. אז הדרך הרצויה זה פשוט להעליב אותם, לפגוע בהם, לדרוך עליהם, וזה נגמר הסיפור. שכל כך תתבייש, שלא תעיז בכלל אי פעם לדבר על הדבר הזה. וככה אנחנו נפתור לעצמנו את הבעיה. יש כלל בהלכה שלמדנו אותו בגמרא, מסכת ברכות. במקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד לרב. חילול השם, אז זו התנהגות שגורמת לזולת לומר, זאת אישה דתייה? זאת אישה דתייה, ככה היא מדברת, ככה היא מלכלכת את הפה שלה, ככה היא נוהגת עם זולתה. מה שווה התורה שלה? מעניין מי זה האלוהים שלה, זה חילול השם. ואני מוצאת עצמי בנושא שלנו, מחבה. כי זה דיני נפשות של ממש. אני יודעת גם על בנות, למרות שהאיסור הוא כאילו פחות, אבל ההוויה הנפשית היא לא רק מכן הלכה, לא הלכה, היא נובעת מעוד הרבה דברים. ואני יודעת על בנות שחוות מצוקה אדירה סביב הנושא הזה, וליבי כבד עליי, כי אני חושבת שביחס אליכם אנחנו חוטאים, וכשאני אומרת אנחנו, אני מדברת על מחנכות, מחנכים והורים ורבנים, חוטאים חטא בל יכופר שנובע אך ורק מחוסר ידע. היו לי מצבים בחיים שידעתי שמעשה מסוים שאני אעשה אותו מעשה עצמו, יהיו מי שיגידו עליי, איזה מחללת שם שמיים, איך היא לא מתביישת, ויהיו מולה מי שיגידו, איזה קידוש השם. אני יכולה לתת לכם דוגמה אחת שיצאה גם לתקשורת ויצאה לציבור, ולכן מותר לי לדבר עליה. אנחנו הבנו שכתוצאה מחובתנו ההלכתית, עלינו להזהיר את כלל הציבור, מרב ידוע, מוכר ואהוב, שהוא פוגע מינית בנערים, בחורים וגברים. יש עד היום אנשים, קרה לי לא מזמן, שהלכתי ניחום אבלים, ומישהו קם, אתם יודעים כמה זה מבייש, את בניחום אבלים, ואבל אחר יושב לא רחוק ממך, וקם ואומר, תסלח לי, הוא אומר לאבל, תסלח לי, אבל אני איתה לא יושב באותו חדר עם המחללת שם שמיים הזאת. והיו לא מעט שאמרו, איזה קידוש השם. סוף סוף רואים אנשי ציבור, קיבלו תלונות, הלכו, בדקו וכו'. למה אני אומרת את זה? כהתחלת תגובה אליי. כי ישבנו ושברנו את הראש על זה. כי הדוגמה שאני נתתי קודם, של נניח שהייתי מדברת מאוד לא יפה, בסדר? היא דוגמה שכולכם תגידו, בסדר, מה על כזה? ברור שזה חילול השם, אתם כיסים ראש, אתם חצאית, מה מתחילה פתאום לקלל וכך?
אגב, אנחנו יכולים לראות מופעים בכנסת ישראל של אנשים שמתנהגים באופן מחלל שם שמיים, והם לכאורה מחויבים לתורה, ואף אחד לא אומר על זה מילה. אז כל המצווה הזו נועדה בשביל המודעות. בשביל זה שנשב לילות עד ההחלטה האם לפרסם על אותו רב או לא, מתוך מודעות לזה שיש לנו מחויבות אליו. וכאשר אנחנו מזוהות כשומרות מצוות, אנחנו צריכות לחשוב איך אנחנו מתנהגות. אבל, ופה זה האבל הקריטי, זה רק כאשר יש לנו בחירה. להגיד לכם, אתן לסביות, אז אל תלכו לי פה עם כיסוי ראש, ואל תתלי לי פה ידיים, ואל תפחי פה אחרי שאכלת לחם. מי בדיוק קיבל את הרשות להיות קוזק של אלוהים? למה יש מישהו מאיתנו צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא? אז אולי אפשר להגיד לי, בגלל שאת מאוד משתדלת, מאוד, אבל את לפעמים נופלת בקיום מצוות כאלה ואחרות, עזבי, לא שווה כל המצוות שלך. הגיע אלינו רב חדש ליישוב נפלא, הוא הגיע כבר לפני 10 שנים, הוא ביקש, עשה פגישות עם כל מיני אנשים, ללמוד מהם על היישוב וכו', הם הרבה יותר ותיקים. שאל אותי את מי לא הייתי מכניסה לבית הכנסת. סתם התייעצות. אמרתי לו רק סוג אחד של בני אדם. אמר לי, מה, אנשים עם נטייה חד-מינית? אמרתי לו, סליחה, למה? הוא אומר, לא, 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 אני לא חושב ככה, אבל חשבתי, אולי את רוצה. לא, והוא באמת אדם מורם במובן הכי חיובי של המילה, איש תורה אמיתי. אז את מי לא היית מכניסה? אמרתי לו, רק סוג אחד. מי שפוגע בזולת בכוונה תחילה ולא מוכן לחזור במעשיו. אנשים שהם ידועים ככאלה, אני קודם מנסה, אבל אם זה לא ילך, אולי ידרוך לכנסת שאני מתפלאת. ואז הוא שאל אותי, ולעלות לתורה, עכשיו אני לרבנים מדבר בגור שלישי, ככה אחרי מה שקיבלתי מהבית. אמרתי, האם הרב, כשהוא עומד לעלות לתורה, מישהו שואל אותו, הוא מדבר לשון הרע? האם הרב מברר כמה אשתו שומרת על הלכות נידה? לא, כי אם ככה, אז אפשר לעשות קיצור תהליכים, אולי נעשה שאלון כזה, תצנו אותו לכל עולה לתורה פוטנציאלי. יש דבר אחד שאי אפשר לסבול, אסור לאף אדם לסבול אותו, בוודאי לא למי שמרגיש מחויב לקדוש ברוך הוא. וזה צביעות. הקדוש ברוך הוא תורתו אמת, והוא אמת. ולכן אם יושב מולי בחור, ואני אומרת לך את זה באותו, שהוא עובד השם באמת ובאמונה, אבל מסיבוב ארוך שהוא עשה בחיים, ובעקבות הלחץ שלי עליו על בירור, אני חשבתי שאני יודעת מה היו תוצאות הבירור, אבל רציתי ששנינו נהיה רגועים שאין פה מה. אז הפתרון באמת היחיד שהיה, זה הפתרון שהצעתי לו. וכאן אני אגיד לך משהו ככה מאוד אישי. אני רעדתי מפחד. רעדתי מפחד. כי לתת דרך חיים לבחור שנמשך רק לגברים, זה לא פשוט, הלכתית. אבל אחרי שבדקתי את עצמי 5,000 פעם, אמרתי, זהו זה, אני השתכנעתי שלא רק שמותר לי להגיד את זה, זה חובתי. אבל אז שאלתי את עצמי כמו בכמה תחומים אחרים שבהם אני מייעצת הלכתית קצת שונה מרבנים, כמו שאמרה לי האישה המתוקה הזאת של מי שנפטר אתמול. אבל אצלך זה הלכה אחרת. שאלתי את עצמי, תגידי, מלכה, אחרי 120, הקדוש ברוך הוא ישאל אותך, תגידי, החתיכת חצופה,
איך העזת? באיזה חוצפה העזת להציע לבחורים את מה שהצעת? יהיה לך מה לענות לו? שאלתי את עצמי. יהיה לך מה לענות לו? רק אם יהיה לך מה לענות לו, יכולה להיות לך חוצפה להציע את זה. עניתי לעצמי, שחד משמעית כן. אני אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני פעלתי בהתאם למה שאני חשבתי שזה רצונך. אתה מקסימום תוכל להאשים אותי בטעות. יכול להיות שטעיתי בענק. אבל באמת כדי לברר אם אני טועה או שזה אפשרי, אני בדקתי מה החלופות האחרות. וחשבתי שאתה לא היית רוצה והבחור ינקוז בשום חלופה אחרת. אז אנחנו בהתקדמות גדולה. עדיין אני אומרת לכם ביושר, יש לא מעט רבנים שעומדים מאחורי מה שאני מציעה. אף אחד מהם עד לרגע זה לא מוכן שאני אגיד את שמו. מוכן שאם יש בחור ספציפי שרוצה רב, ואני תמיד שואלת, כי אני יכולה להבין מי שלא רוצה לקבל הלכה מאישה, אני באמת יכולה להבין את זה. אז 4 מוכנים שאני אתן שם רק למי שנזקק ממש, זה לא לפרסם, ובוודאי שהם לא יפרסמו שום דבר. ואני מתחננת על נפשי, כי אין לכם מושג כמה פעמים העברתי שיעורים, בהזכרות של חבר'ה שנטלו את נפשם. בהזכרות של חבר'ה שנטלו את נפשם. ואני אומרת לרבנים, זה דיני נפשות. זה דיני נפשות אפילו אם מישהו לא יטול את נפשו, האיסורים, ההתחבטויות, חיבוטי הנפש, זה דיני נפשות. לך עוד שאלות. דיברת על זה שאמרת בחור שתציל לו פתרון, רק אם באמת באמת אין לו חלופה אחרת. ופשוט מאז נדפקתי על הדבר הזה, וכאילו, אני תסביב פה מיכל, וכל כך הרבה מההחלטה, כאילו הייתה תקועה על הדבר הזה, האם יש לי או אין לי חלופה אחרת. בסוף, לא באמת, כאילו, הייתי חרדית, ולא באמת הייתי ממש בחורים, כן, היו בחורים שמצאו חן בעיניי, וזה לא הסתדר, וקרה הדבר הזה, ובסוף הבנתי שאני נכנעת, אבל כאילו, פתאום כשאני שומעת את זה, אני אומרת, רגע, אולי יש לי כן חלופה אחרת, אז למה אני פה, כאילו. אז בשביל זה באמת, בגלל זה אני חושבת שקודם כל לטובתכן, יש מושג בהלכה שנקרא גמירות דעת, בשביל להגיד, יש לי גמירות דעת, זאת אומרת, אני בטוחה במה שאני חשה, חושבת, שווה ללכת לבירור. כי יש אנשי מקצוע שיודעים לעזור לך. הם ישאלו אותך, מה קרה כשיצאת עם בחור כזה, בחור אחר, מה את מרגישה היום כשאת בקשר עם אישה וכו' וכו' וכו'. זה יותר פשוט ממה שנדמה. אנחנו כבר בשלב כזה שלא מתחילים לפתוח דברים עוד פעם. אז לקבל. אז לקבל את מי שאתם. לקבל את מי שאתם. ואני חושבת שהמקום שאתה גדל, שאני גדלה בסביבה נשית, שאין שום קשר אינטימי ורגשי לבחורים, והיום מהמקום של הדרך, ואני אגיד הגיהנום שאני עברתי, אני לפעמים שואל את מישהי, יצאת לפגישות? כן. המשכת לבחורים? לא. מצאת עניין? לא. אי פעם דמיינת עצמך? לא. הלכת למטפלים? כן. חרדיות ולא רק יכולות לשאול את השאלה הזאת 10, 15 ו-20 שנה, ולפעמים אפילו עד שמאוחר מדי לדעת מה אתה עושה רגע שנייה עם ילדים. ואני חושבת שהשאלה הזאת היא כל כך משמעותית, ולכן גם הקבוצה החרדית הצייה של בת קול, אני חושבת, הכי זקוקה לצעקה הזאת, כשבאים למי שאומרים לה, אבל היית נשואה לגבר, יש לך ילדים, באיזה רשות את עוברת עכשיו לאישה? או את לא ניסית. לא ניסית, מאיפה את יודעת? ואני אגיד על עצמי, מישהי, פעם מוזרה שפגשתי מישהי בת 21, 22, אמרה לי, אני נמשכת לנשים. אמרתי לה, אני בנה בכם, איך את יודעת? איך את יודעת בגיל 21? וזו שאלה מהותית ששוברת הרבה. טוב, אז אני אתחיל בהומור. הבת שלי אחרי איזה 3-4 חודשי ניסוי, אמרת לי,
אמא, נשבעת לך כל כך יותר הגיונית, תתן עם אישה. עכשיו, שתינו הבנו בדיוק על מה היא מדברת. אבל בדיוק. הם כל כך סתומים. את אומרת לחברה משהו, את אומרת חצי מילה, היא כבר הבינה את כל העניין. כמה אפשר להסביר להם? אמרתי לה, תרגי, זה לא יעזור גם. עכשיו, זה לא סתם שאני אומרת את זה בהומור. יש משהו בסיסטרהוד הנשי, שהוא באמת עם קרבה הרבה יותר פשוטה, זורמת. אחת הטרגדיות, למשל, של המילואימניקים עכשיו, הגברים, זה שהם לא מיומנים בשיח כזה של קרבה, של ליבון, של בירור, של לספר במה אני לא טוב וכו'. אצלנו אנשים זה יותר זורם. אז אני אתחיל דווקא ממנה, ולא בגלל שאני עושה לה פרוטקציה, בגלל שזה קומה א', ואז אני אגיע לקומה ב'. בדוח שלנו נוצר בן כלאיים מבורך. יש דבר כזה. בגדי הכהן הגדול, חלק מהם הם עשויים כלאיים, בכוונה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא, הכהן כן, זה מה שהחלטתי, בסדר? יש כלאיים מבורכים. ובדור שלנו נוצר בן כלאיים, בדור שלכם עוד הרבה יותר, של אנשים שומרי תורה ומצוות, שלא מוכנים לוותר על חברות נפש בזוגיות. חברות נפש. אני לא אשכח שהלכנו לישון שאלה הלכתית, אם האיש שלי יכול להיות איתי בחדר לידה. אז מי דיבר בכלל על מגע, נשיקה? אז הרב אמר, מאמי, אתה לא רוצה להיות שם, הוא אומר לבעלי. אז הוא אומר לו, לא, אני רוצה להקל עליה, מה שהיא רוצה, אני רוצה לעשות. אז הוא אמר, אבל לא תוכל זה, לא תוכל זה, אני אגיד לך איפה לעמוד, רק תוכלי להסתכל עליו. אמרתי לו, סבבה, זה מה שאני רוצה, רק להסתכל עליו. הוא חשב שאני, באמת, עכשיו אתן מבינות מה רציתי, נכון? רציתי שהייתי בחדר לידה, אני אסתכל על העיניים של החבר שלי, שכואב יחד איתי, היה מת להקל עליי ומשהו, בסדר? שאני אעבור את הלידה. עם חבר אל תדאגו, לימים כבר יעצתי שהבעל לא רק יכול, הוא חייב לגעת באשתו בזמן לידה, ולסייע לה, וזה כל כך פשוט הלכתי, שאני לא מבינה איך עד היום לא הגיעו לזה, אבל... אז אני מתחילה ממך. הציפייה שלנו היא להתחתן עם חבר. חבר שאנחנו נמשכות אליו, שיהיה גם את הנופך האינטימי, אבל שיהיה שיתוף רגשי, שהוא יהיה קשור, שאני אהיה איתו אני, ולא ישחק לו אותה, שהוא יקבל בגדול מי שאני ואני אקבל מי שהוא, שדברים שלא נקבל אחד ברעהו, נעבוד על זה. אז קודם כל, מי שגדל בחברה חרדית, כי בציונות זה טיפה לי אחרת, אל תרגישו שום רגשות אשמה על הרצון הזה, להפך. והיא חברתך ואשת בריתך, אומר הנביא. אתן רוצות להיות בזוגיות חברית במובן העמוק של המילה. חברית אינטימית. כי יש לכם חברות מכל מיני, אבל זה חברות אינטימית. עכשיו, זה שלב א', לא להתנצל על זה בשום פנים ואופן. אז את אומרת לי, בסדר, אבל בגלל המבנה של איך שמכירים אצלנו, מי יכל לחלום על זה? אז א', אני מכירה, לא מעט זוגות חרדים, אהבה מאוד עמוקה, אבל הייתה שם עבודה גם מאוד גדולה. אבל את בהחלט צודקת, שהתנאים הראשוניים הבסיסיים, הם לא לכיוון הזה לכך. אני לא אשכח שבעלי החבר שלי, בדיוק סבא שלי נפטר, ואני הייתי הולכת לישון אצל סבתא, חסידת צאנז, אנחנו קשר נפש. שהיא לא לפגוע בה, אז היינו נפרדים כאילו ברחוב לפני הכניסה, שהיא יכולה לראות במרפסת. לא רציתי שאנחנו היינו המשפחה היחידה שלה, בזכרון לברכה שהיינו כיפה סרוגה כאילו.
אבל חסידת צאנז, כל הדודים חסידת צאנז וכולי. יום אחד היא מגישה לי לאכול ארוחת ערב, נעמדת מעליי במלוא הסמכות ההונגרית שלה, אומרת לי, נו? אז אני אומרת לה, סבתא, מה נו, אני אוכלת? לא על זה אני מדברת. אני אומרת לה, אז על מה? אז היא תוקעת לי בלי חשבון, הוא נראה לעצמם כבחור נעים, טוב לב, יש לו עיניים טובות. אני מסתובבת, אני אומרת לה, מי? אז היא אומרת לי, מלכלה, את יודעת בדיוק על מי אני מדברת. אז אני אומרת לה, נו, אז מה את רוצה? מה נו הזה? מה נו הזה? אז היא אומרת לי, למה לא? אני אדבר עם אבא, אתם תעשו תקיעת כף. אמרתי לה, סבתא, רגע, אולי אנחנו חודשיים. איזה חודשיים אתם ככה מסתובבים ברחובות? שואלת אותי. תכף תבינו למה מספרת את זה. ואז אני אומרת לה, האמת סבתא, אני פוחדת. היא אמרה לי, ממה יש לך לפחד? ממילא יהיה קשה. אמרתי, לא סבתא, את יודעת, אני נורא צעירה, ואני רוצה להתחתן עם חבר. אגב, סבא שלי היה פריטי, אז רק לראות איך הוא קוצץ את הבצל, הוא היה עובד איתה במדח, הוא היה עושה עבודות רס"ר, אבל איך הוא קוצץ ושואל אותה, אתל זה בסדר? מי שלא ראה את הרומנטיקה הזו, לא ראה רומנטיקה מהר. אנחנו מתחילות לדבר ככה, כי הייתה אישה מאוד חכמה. על מה זה חברות בנישואים, זה, ואם את אמרת לה, אתם תעבדו על זה, הוא נראה בחור עם עיניים טובות, משהו כתוב דתוב לב, טוב, חתנתי. התחתנתי. אחרי איזה שנה, היא באה אליה וזה, ושמעתי שבן דודי עומד להתארס, אבל כבר חצי שנה לא אירוסים ולא נתים, אני אומרת לה, סבתא, מה העניין גלה? מה קורה? אוי, אל תשאלי הברוך. אמרתי, מה סבתא, גם הוא מפחד? היא אומרת לי, לא, מה פתאום? אני אומרת, אז מה קרה? הם לא משתווים על הדירה. הסתכלתי עליה ואמרתי לה, סבתא, את זוכרת שאני באתי ואמרתי לך שאני פוחדת. ורציתי להצליח בעזרת השם מחיי הניסוי שלי, ואת ביטלת את זה, ולא מסתדרים על דירה, זה כן עילה לדחות ניסויים, נכון? אז היא אמרה, ככה זה אצלנו מלכלה, צריך לסגור הכל לפני. אני לא מוכנה שתתנצלו בשום פנים ואופן שאתם רוצות זוגיות חברית. ועכשיו לגבי הבחירה בבת המין שלי. קודם כל, בניגוד גמור למצופה, חז"ל עשו שמיניות באוויר כדי לפתור אותנו ממצוות פרו ורבו. אנחנו הרי לא חייבות במצוות הכרוכות בזמן, נכון? עושה שהזמן גרמה. חייבות בכל מצוות לא תעשה, ובכל מצוות עשה שאינן כרוכות בזמן מסוים, נכון? איך הייתן מגדירות מצוות פרו ורבו? חד משמעית, עשה שלא זמן גרמה. אנחנו יכולים. יש זמן מסוים שאפשר להיכנס להיריון. אז א', את אומרת פה הערה נורא חשובה, כי ניטש ויכוח בין הפוסקים בשמה נועדו חיי הנישואים. והשולחן ערוך עושה לנו תרגיל, הוא פותח שני פרקים בשתי פתיחות שונות. פרק אחד הוא פותח בחובת פרו ורבו, אין מה לעשות, הם לא יכולים להסתדר בלעדינו, בכל אופן עד היום. בפרק אחר הוא פותח ולא טוב היות האדם לבדו. זה תכלית לעצמה. והאמת היא, שקיום יחסי אישות, זה לא רק בשביל פרו ורבו, שהרי, מה זה? יפה, וגם מותר לנו להיות יחד אחרי שאני כבר, הרבה אחרי גיל הפריון, נכון? אז הדבר העמוק הזה שלא טוב היות האדם לבדו, וכשהקדוש ברוך הוא אמר לבדו, הוא התכוון לבדו, אני יכולה להיות בבדידות איומה כשאני נשואה, איומה, וזה אני לא רוצה, הוא אומר לנו.
אז בניגוד גמור למצופה, חז"ל עושים שמיניות באוויר על פי 2.5 דפי גמרא, כדי שנהיה פטורות מפרוב. ולהשתגע. רגע, ריבונו של עולם, זה מצווה שהיינו אמורות להיות חייבות בה בכלל, כי זה לא תלוי בשעון אישי, אנחנו מדברים על שעון אובייקטיבי, כאילו, לוח שנה או... עכשיו תדליקי נרות, עכשיו. כי שבת נכנסת ב-4:29, אוקיי. למה הם עשו את זה? מהסיבה הפשוטה. לא רצו לחוף עלינו להינשא. לא רצו לחוף עלינו להביא ילדים. למה ככה? למה? כי הם ידעו בדיוק ומי יש להם עסק. גברים לא תעמוד להם עם אקדח ברקה, הם יישארו רווקים עד גיל 100. ילדים? בכלל מטרד. נשים, כך חשבו חז"ל. זה obvious. זה טבעי להם. הן רוצות בזה. אין טעם לעמוד עלינו עם אקדח ברקה. לא לזמן נישואין ולא לילדים. ספר ההלכה שכתבתי, כתבתי שם פרק לחובה בעיניי של תכנון ילודה. לא רק שהזוג מותר לו, חובתו. ונוצר מצב כל כך אבסורד שבשביל כוח ושליטה, רבנים מאשרים לך כן או לא אמצעי מניעה. באיזה חוצפה, את בכלל לא חייבת בזה. זה נכון שאת לא יכולה להתחתן ולהגיד לבעלך, תקשיב, אני לא מביאה ילדים, נגמר, אין. כי אנחנו, אז זה אפילו לא חובה הלכתית, אלא זה כאילו מין אופס כזה, את עוזרת לו. אבל זה ברמה של עוזרת לו, לא ברמה של חובה. ולכן, כשאני עושה שילוב של שני הדברים שאמרתי עכשיו, של הציפייה לחברות נפש, לחיים אינטימיים שאינם מחויבים, אני לא אומרת שלא זוג שחיות יחד לא יביאו ילדים, אבל זה לא מתוך מחויבות. אז להעיף את רגשות אשמה, להעיף אותה. כי, איך אמר לי אחד הרבנים, כל ההומואים שלך האלה, כולם תל אביבים, רוצים לחכות את תל אביבים. ואותו בחור בשיחה הראשונה אמר לי, את יודעת, הכי פוגע בי. אחי, תראי, עכשיו שאני מדבר על זה, אני עוד פעם מתחיל לבכות. אמרתי לו, אני אגיד לך מה הכי פוגע. הוא אומר לי, נו, אמרתי לו שמאשימים אתכם, שאתם עושים את זה כדי להידמות ולהידמות לי. הסתכל עליי ואמר לי, תגידי, אדם נורמלי יכול לבקש איסורים כמו שאני עובר? אבל הדרך שלכם היא דרך לא פשוטה, ואם אתן הולכות בה, כנראה שיש לכם סיבה טובה ללכת בה. אז להעיף את הרגשות אשמה. נכון, פתרתי לך את כל הבעיות בחיים? יש לך עוד בעיה? עוד שאלות, מחשבות, שתפו, אל תעסיסו. בכלל גם בבנות שמדבר גמרא, ילדים, במקום שאמרתי זה לא מורה, שאנשים שאמרתי זה לא מורה. אז רק נענה על זה בקצרה, אני עכשיו יכולה לענות, כמו המרצים המתנסים בכנסים מדעיים. לך תוכלי לקרוא בוודאי בספרי בפרק הראשון. אגב, זה פרק שעוסק כולו בלימוד תורה של נשים, וגיבורת הפרק הזו, האישה שאני מעריצה עד כלות, הלוא היא שרה שנירר, עליה השלום, שהבינה שהשתנו התקופות, ונשים היום, אם לא תלמדנה, לא תהיינה יהודיות, נורא פשוט, ואז העולם היהודי נחרב. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם עוד שני דברים חשובים, שאפילו אם אף אחת לא מעלה אותם, אז זה חשוב לומר אותם. את אמרת, נו, את נשואה, מה יש לך? התחתנת עם גבר, יש לך ילדים, מה את עכשיו טוענת שאת נמשכת לנשים? אז נישואין זה לא הוכחה לכלום. זה הוכחה אולי לזה שהיינו רוצות להיות נורא טובות, ומרצות, ולהיות כמו כולם, ולחשוב שאני כמו כולם.
אולי אני לא מודעת לעצמי. האמנו שזה יבוא. זה מה שאמרו לנו בהרצאות. נכון. בספר יש פרק על מצוות לא תעמוד על דם רעך. מכירות את המצווה הזו? שאם אני יודעת מידע שיכול לחסוך לך צרה צרורה, אני חייבת להגיד לך אותו, אפילו מדובר בבן אדם שאני אגיד עליו לשון הרע, אני חייבת. בפרק הזה אני מסיימת ומספרת שפעם ישבתי בכל אופן בכינוס רבנים, אל תדאגו, לא נועד לדבר על להט"בים, אבל יצא שדיברנו, והתחיל שם דיון נוקב על שיטת ההסתרה. אחד הרבנים דיבר, שהתחתנו, זה יעבור להם, לא כל דבר צריך לטפח, אני הרגשתי שעוד שנייה, זה מהמצבים שאני אומרת לעצמי, מלכה תרגעי, לפני שאתה תרגעי, כי ייגמר באסון. אז בשקט, כשאותו רב סיים לדבר, אמרתי, אפשר כבוד הרב? ודאי. אמרתי, רק שאלה קטנה, ודאי. האם הרב היה מציע לביתו את אחד הבחורים שהוא המליץ להם להסתיר את זה? לא הייתי צריכה לסיים את השאלה, השתררה כזאת תממה בחדר. אמרתי, אז אני לא מבינה, בכל הכבוד הראוי, למה הרב לא חושב שהוא מחויב למצוות לא תעמוד על דם רעך? הרי הרב היה כועס נורא בצדק גמור. אם היו יודעים דבר כזה על בחור שיוצא עם ביתו, ולא היה שם את זה בפניה. אז תזכחו מתוך כל השיח הציבורי את נקודת האמת. אז דבר ראשון, נישואים לא בהכרח הם סימן לחיים אינטימיים, עמוקים וטוב. דבר שני זה האשמה בבחירה. אני מאמינה הגדולה שבמקום שאדם רוצה ללך אליו, ושם מוליכים אותו. אבל אני מאמינה עוד יותר גדולה, שהרצון הזה הוא לא מקרי. אמי זיכרונה לברכה תמיד הייתה אומרת לנו, אם לא רוצים לאכול אוכל מסוים, זה לא במקרה, וזה באמת תמיד היה מנבא, או התחלה של שבת, שפתאום אין תיאבון, או... הייתי אומרת לה, אני לא אוהבת את זה, אז היא הייתה אומרת, את לא צריכה לאהוב את זה, את לא צריכה להתחתן עם זה, את צריכה לאכול את זה. אבל אם הייתי אומרת, לא אמא, אני טעמתי, אז זה לא טעים לי, הייתה אומרת, סבבה. כי מה שאדם רוצה או לא רוצה, זה לא במקרה. והדבר הכי חשוב לי, אף אחת שיושבת, אף אחת כולל כולה, לא עושה מהלך פשוט. אף אחת. לא הייתה עושה מהלך פשוט, גם אם היה מדובר בחברה החילונית לחלוטין, ותאמינו לי. הייתה לי פעם קבוצת למידה, שאנשים גילי 30, 40, 50, הכי צעירות היו בנות 30, ותמיד הייתי יודעת להם חברותות, נשים לא דתיות. והחברותות היו גם בשביל שאני אעבור ביניהם, יראה מה שלומם, זה היה מפגשים שבועיים, אז מפגש היה איזה 3 שעות, צרו קשרים חמים. מפגש אחד, רואה את אחת הבחורות הצעירות שם, מה צריך להיות? קומי. רואה שהפרצוף שלה תשעה והיה שמח על יד הפרצוף שלה. אני אומרת לה, בואנה. ואני אומרת לחברותה שלה, תצטוותי איתנו, אני רוצה לקחת אותה להרבה זמן, זאת עם הפרצוף חמוץ הזה, אני צריכה לברר מה קורה. היא יוצאת איתי, פורצת בבכי. אני אומרת, מה קרה? מותק שלי, את יודעת שאני לא אוכל לראות בכי, מה קרה? ספרת לי שהיא התאהבה באישה, בחורה חילונית. אבל היא התאהבה עד כלות. אני רק אעשה לכם כלות לרגע. היום היא נשואה לאישה הזאת, יש להם 3 ילדים. לפני הרבה שנים. אני אומרת לה, אז למה את בוכה? בחורה חילונית. אז למה את בוכה? מה לי? תסתכלי על העיניים שלך כשאת מדברת עליה.
מה היא מספרת לי? שסוף סוף אתמול בערב היא עזרה אומץ ועוז, קראה לאמא שלה לשיחה, וסיפרה לה. והיא אומרת לי, תראי מה זה, אמא שלי שמאלנית, מצביעת מרץ, פסיכואנליטיקאית שיש תורים אליה של 3 שנים. אמרתי לה את זה, תפסה צעד אחורה וצרחה לי, למה את לא מסוגלת להיות נורמלית? ואת, שאת דוסית, ואני אומרת לך, התאהבתי באישה, את מחבקת אותי ואומרת לי, טוב לכם. אמרתי לה, מאמי לי, את נורמלית. את הכי נורמלית בעולם, ואל תתני לאף אחד, כולל אמא. ואני, שאת לא נורמלית. אמרתי לה, תני לי שנייה להיות עורכת דין של אמא, כי אני מהצד של האמהות בסוף. אמרתי, תקשיבי, כולנו רוצות בסוף שהילדים שלנו יהיו כפילים שלנו. פשוט כפילים. ברגע שהם לא כפילים, אנחנו כבר יש לנו בעיות עם זה. אז קחי את זה ככה. אבל גם בחברה החילונית, הדרך שבחרתם היא לא פשוטה. מאוד לא פשוטה. ואתם הולכות בה, ולא במקרה. אז לפתח עוד שדרה פנימי. לומר, אם אני מכוערת בעיני מישהו, שילך לאומן שעשני, ויאמר לו כמה מכוער כלי זה שעשית, כמו אותו מכוער שמאיר לרבי אלעזר. יש בעיות איך שאני, לגשת ליצרן בבקשה. אפשר לשאול את זה? בטח. אין לי כאילו איזו שאלה באמת כאילו מהודקת, אבל נראה לי כאילו זאת שאלה של מין כזה, כאילו מה עשית ולמה עשית את זה, וכאילו אם זו תופעה שהיא כל כך נרחבת, כאילו אפשר להסביר את זה באיזו צורה כאילו אנתרופולוגית, סוציולוגית, תקופתית, לא משנה מה, התופעה קיימת, כאילו, כזה איך מיישבים את הדבר הזה. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. אני אדגים לך אותה ממשהו מתחום אחר לגמרי, אבל מיד תביני למה זה תשובה. איסור ריבית. תראינו כל תלמיד שנה א' בכלכלה. אגיד לכם חברים, אי אפשר לבנות שום עולם עסקי אפילו הכי בסיסי, בלי ריבית. זה לא עובד, כל המשק עובד על הלוואות וריביות. אז למה הקדוש ברוך הוא? למה ציווית לו לעשות את זה? אני לא מבינה, העולם לא יכול להתנהל בלי זה. מה קרה לך? לא ידעת את זה? ברור ידעת. אז איך ציווית? איך אסרת את זה? תשובה. ולא צריכה להיות לי תשובה. כי אם הייתה לי תשובה, הייתי הוא. התשובה שיש לי היא, משמו, זה לא עניינך למה אסרתי משהו ולמה התרתי. אני לא מתכוון בדיוק להסביר את המהלכים שלי, כי זה מה שהוא אמר לי איוב. בסדר? מה שכן עניינך ועוד איך עניינך, זה לדעת שיש איסור ריבית. לדעת שבמציאות אי אפשר להתנהל בלי זה, ולמצוא את הדרך להתנהל למרות הכל. יש לכם חשבון בנק? בטוח יש לכם. אז מה הרווחנו מהפתרון של חז"ל? שזה נקרא היגר עסקה. זה לא שאת לווית ממני כסף, ואני לקחתי ממך יותר ממה שלווית. לא, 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 אנחנו שותפות, זה לא מלווה, ואני לא רוצה להלאות אתכם בפתרון ההלכתי, אבל בדיוק את זה עשיתי כשפניתי למצוא פתרון. בדיוק את זה. למה הקדוש ברוך הוא גזר כך וכך? למה הוא יצר כך וכך? תאמינו לי, אמנם זה כאילו פחות, אבל אני נולדתי ללא חוש ריח. וואלה, זה חיסרון. טוב, נו, כשהילדים היו קטנים זה היה יותר יתרון, בואו. למה הקדוש ברוך הוא? למה? אתם חושבות שזה מוריד לי גרם. כשאני מברכת בבוקר שעשה אני כרצונו, כנראה לא הייתי צריכה להריח פה כל מיני דברים בחיים האלה. לא יודעת למה הוא ברא אותי כמו שהוא ברא אותי, נותנת לו קרדיט,
שהוא עשה את זה כך. אבל יודעת מה מסגרת חובתי בהקשר הזה. החובה שלי היא להכיר את עצמי, לדעת את היכולות שלי, את הכישורים שלי, כי הוא לא בזבז סתם אנרגיות על לעשות אותנו שוות ושונות, ולהיטיב עם זה לעולם. עכשיו, איך יכול להיות? אני בכוונה אלך לבנים, כי שם זה יותר חריף. שיש איסור על משכב זכר, ויש בנים עם משיכה רק לבנים. מה הסיפור? אותו דבר. אותו דבר. בגלל זה שאלתי את אותו ידיד רב פסיכולוג, האם יכול להיות עובד השם באמת ובאמונה, שהוא באמת נמשך רק לגברים? וברגע שהוא ענה לי כן, אמרתי בליבי, למה הקדוש ברוך הוא אסר את זה? נדמה לי שאני יודעת, וזה היה חלק מהפתרון. למה יש כאלה בחורים? אני לא יודעת ואני לא יודעת, וזו זכותו, צריך להסביר. מה אני עושה עם שני הדברים האלה? יוצרת ביניהם סינתזה, ויוצרת דרך חיים. זו החובה של אנשי התורה שבהם. לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא על דברים שבעל פה אומרת לנו הגמרא. למה? כי הוא רוצה להמשיך את השיחה איתנו. ככה אנחנו מקיימות את הברית. כשאנחנו ניצבות בפני אתגר במציאות, שמתנגש לכאורה עם מצווה מן התורה, ועכשיו מה? אז זו שאני אומרת, זה אסור, אמרנו, אסור. אבל ברגע שיש השלכות לאסור הזה, אז בבקשה, חשיבה קצת יותר יצירתית על סמך השפה ההלכתית. אבל כאמור, בנות, הסיפור הוא אחר. עכשיו הערה אחת חשובה, אני מיד אשמע עוד הערה חשובה. תראו, אפילו הפסוק על משכב זכר, די הפסוק שמייחסים שתחת זה אסורה מערכת יחסים אינטימית בין שתי נשים, ושניהם הם בתוך המסגרת של כמעשה ארץ מצרים לא תעשו. ומה שבא כל הפרק הזה למנוע, זה הוללות מינית. שזה דבר שהיה קיים מאוד בעולם העתיק. אני נשוי לאישה, היא אפילו ממש חמודה, אבל כולם מסביבי מתנסים עם נערים צעירים. מקובל, ידוע, אומרת התורה, לא אדוני, לא. אצלי אין דבר כזה הוללות מינית. ואני חושבת שכל המבט על אנשים עם נטייה חד מינית, חייב להיות בהקשר אחר לגמרי. אף אחת פה לא רוצה להתהולל. אף אחת פה לא רוצה להתנסות בשביל הכיף. אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. ויש מה שנקרא השתנות התוואים. קח את הדוגמה הזאת. נשים לא לומדות תורה לעומק, נקודה, אין על מה לדבר. אישה היא מוגבלת, אל תיפגעו. מוגבלת באינטלקט שלה. הפעם הראשונה שהסכמתי לזה הייתה אחרי הלידה הראשונה. גיסי התקשר אליי, השאלתי שאלה בגמרא, לא אשכח, אמר לי, תעשי את עוד, תפתחי שנייה מסכת שבת. אמרתי לו, יעידני, כותרות ראשיות בעיתון, אני לא מסוגלת להבין עכשיו, אז אתה רוצה שאני אתרתף מה? שכל שלי התייבש, הוא אמר לאחותי, נדמה לי שאחותך במצוקה, תוך שנייה היא התקשרה. אמרתי לה, תקשיבי, נהייתי שעה, אבל ברמות העל, אמרה לי, עזבי, זה מום חולף, תרגי. אבל ראיתי שכשחודש ימים, זה היה חודש אחרי לידה, העיסוק האינטלקטואלי הרם והנשגב שלי היה, מתי לתלות את החיתולים? אני שסקדה. כדי שמצד אחד הם יתייבשו, מצד שני הגשם שאמור לבוא לא יתחיל להרטיב אותם. זה היה דילמה מורכבת. אז פתאום מה הוא רוצה? דווקא מה הוא רוצה? אבל ברוך השם, לנשים התחילו
מוח זה שריר. אם אתם מתאמנות, אתם יודעות. אל תעשו את זה, לא כדאי להתאמן. רק צרות זה מביא. אבל שריר שמאמנים אותו, הוא נעשה יותר ויותר טוב. יש השתנות התוואי. אפילו אמא שלי, זיכרונה לברכה, הייתה אישה חריפה וסקרנית. היא רצתה לקרוא ספרות במקור שלה, לימדה את עצמה 5 שפות. אישה סקרנות. כל העם מתארת עליי בצחוק, תגידי, מה אתה, למה את מחפשת באותיות הקטנות האלה כבר? מה יש לך? מה שטוב לסבתא שלך לא טוב לך? מה את מחפשת שם כל הזמן? היא לא הצליחה להבין. ובכלל, שהייתי לומדת דף גמרא והעיניים שלי היו נוצצות איתה, מסתכלת על החיות שלי מה קרה לי פה? אבל עבר דור, וכבר התקיים מה שאבי זיכרונה לברכה אמר לי בשנת 76. עוד מעט זה 50 שנה, זה נראה לכם הרבה זמן, זה אף. אמר לי, את תראי שרבנים יגידו לא רק שמותר, שרצוי וכדאי מאוד. נעשה שרה שנירר ממש. שרה שנירר באה בתביעה מופרכת לחלוטין, אתם השתגעתם? אני רוצה שבנות ילמדו תורה לעומקה, לא גמרא, בסדר. אבל זה היה נשמע מופרך לגמרי, והיא הצליחה לשכנע אותם, שכשאתה מגדל אנשים שלא מתוך זיקה למקורות העמוקים של מה שזה המרכיב הזהות הדתי שלהם. עניתי לך תשובה קצרצרה למה ששאלה. כן, בסדר. א' כל הפירוט שלך. אז כל מה שאמרת, אבל לא, אין מה לעשות, זה מין כזה תשובה שהיא לא כאילו... תודה, גם אני אוהבת אותה. לא, היא לא... זה מין כזה תשובה שהיא לא תשובה, אז מה? לא משבת לי את הדעת. זה מין כזה, נכון, כזה מין כזה, להתמודד עם מה שיש כזה, כזה למטב את הסיטואציה המקובלת. כאילו סורי, סליחה. לא, אבל היא יכולה, אז זהו. מין כזה... אבל אתם יודעות, היא מאתגרת ברובה, בגלל היחס שלנו אליו. רואים כל יום. אבל את יודעת, סיפור גדול. או, את יודעת, לא שאני משווה, באמת שלא. אבל גם אני עושה דברים שאני יודעת איך אני אחטוף על זה, ואני חוטפת. תציצו בנייד שלי בוואטסאפ, בהודעות, אתם לא תאמינו שככה אנשים כותבים. משולחי רסן, מילים גסות, אנשים דתיים, שומרים מצוות רבנים. ואני אומרת בליבי, מה קרה? למה את מחפשת צרות? מה יש לך? והתשובה שלי לעצמי, אני לא אשתוק את מה שבעיניי זו האמת. עכשיו, ברגע שאני משתכנעת במשהו, שכנוע פנימי עמוק, שעכשיו צריך לעשות ככה, או עכשיו צריך להגיד ככה, אני לא אשחק אותה חזקה, זה פוגע, זה נורא פוגע. לפעמים פותחת בלב, אז זה שלי אומר לי, מה קרה? תראה מה, תראה. זה פוגע. אבל הם לא ישתיקו אותי, לא יעזור להם כלום. ואני נותנת לכם פה טיפ גדול לחיים. הדבר שהכי, הכי כדאי לעבוד עליו זה שכנוע פנימי עמוק. אז אף אחד לא יוכל להתחיל. אף אחד, מה זה? סזמתי את דברייך. אני חושבת שלך כבר כמה שנים. רותם, חבר. אפשר לעזור בזה, באמת, בזוגיות אפשר מאוד מאוד לעזור לנושא הזה של שכנוע פנימי, כי שכנוע פנימי זה תהליך של בירור, ואם בתהליך הבירור אני אומרת לעצמי, לא, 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 זה לא כל כך מובהק, שחשבת לעשות X ובאמת זה מה שכדאי, את רואה, יש לזה גם זה, ולא חשבת על זה, ולא, סבבה. אבל ברגע שיש בהירות, אתם לא מבינים איזו תחנת דלק זו.
ברגע שיש שיגעון פנימי, ואל תיתנו לאף אחד לערער אתכם. אף אחד. יש לי חברה טובה, פסיכולוגית קלינית, המון שנים. גם מחכים לה בתורים וזה. היא מספרת שמטפלת בהמון נשים מההתיישבות. נשים מיהודה ושומרון. אז היא אומרת ש1000 פעמים כבר היא שמעה בחדר הטיפולים, שנשים אומרות, יאללה, רק אני תפוקה. רק אני. כל השכנות שלי מסוגלות לשלוח עוגות ל700 נשים שילדו בסוף שבוע. הילדים שלהם בשבת יוצאים 7 נקיים, 7 ככה, מתוקתקים, מגועצים, מסודרים. יש להם 100 מנות סלטים למנה ראשונה, רק אני תפוקה. לא מסוגלת את כל זה. היא אומרת לי, החברה שהיא תמיד עונה להם, תגידי, את יודעת למה יש 10 דקות בפגישה לפגישה? למה יש 10 דקות בין פגישה לפגישה? של מטופלים. כדי שלא תראי את השכנה שלך באנרגיה. עכשיו, למה אני אספרת לכם את זה? כי תמיד נדמה לנו שכולם, עד שפתאום פותחים ורואים שלא כולם. אז אל תיתנו לדבר הזה להחליש אתכם, אתן בטוחות בעצמכם. אם לא, תעשו דברים בשביל לפתח את הביטחון הזה. אבל אז, שום דבר. זה מסע של החיים, כי אנחנו עושים את זה ברמה היומיומית, אבל אז יחד זאת, כאילו, אמא אומרת משהו, ואבא אומר, זה אנשים, כאילו, זה לא חברה. גורמנית. מה זה אומר לי שאני מצליחה לשמוע שלה? לא אני רציתי להגיד את זה, שאני מחריבה את עם ישראל. הוא אמר לי את זה, זה לא... לזכור אותו. זה רק מאוד נרשם. כן, אני גם יודעת שאני לא, אבל זה מחליש כאילו עוד פעם, שוב לקום, שוב להיחליש, שוב אבל זה פשוט, זה באמת לא נגמר, ואני לא נמצאת כאן בצומת שאני אומרת, טוב, אני עוזבת או לא, אני בוחרת את זה כל יום מחדש. ובחיוך, שמחה, ביום יום שלי אני ממש נשארת. כל דבר כזה, כאילו זה לא שמגיעים לדבר העצמי, הפנימי העמוק ווואו, זהו, פתאום זה מקום, כאילו זה דבר שהוא מתערער, כי זה באיכות פה היא, אני לא יודעת מה שם רוצה ממני, אולי אני רוצה, אני חושבת שאני לא הולסטית, באמת ככה אני חושבת, נסיבות החיים שלי, הייתי בנו, אבא שלי אמר שבנים זה נורא מסוכן, בסדר, מה אתה רוצה שאני חתן אותם עכשיו? אבל כאילו, אני אומרת לעצמי, אולי לא בדקתי מספיק, אולי נפלטתי מדי מהר, אז הבהירות הזאת היא, נכון, ביום יום אני פשוט אומרת כנראה זה מה שהשם רצה ממני, כי זה היה או זה או להתאבד, אז כאילו, סוף זה, אבל להגיד שאנחנו מאיזה שחרור מטורף, כאילו, כאילו, אני כאילו, זה לא שקשור לא רק תחומים, אבל אני לא מנסה שאני אגיד על זה, זה כאילו קצת חרב, איך מתרחשים כל יום מחרב שיכולו להתמודד, שמתגרים אליהם. אני גם חושבת עליו שגם מי שחוזר בתשובה עוברת אותו דבר. בסדר? לא מזר לי. באופן שלי אני... בוא נגיד על זה 2 דברים קצרים, זה חשוב מאוד. אני מניחה שזה מטריד אולי גם עוד חברות. שאמרת מקודם, שזה כמו שריר. אבל זה לא רק שריר, אני חושבת שיש משהו שאני כל הזמן אומרת, שאני יצאתי מהארון אחרי שהייתי במפגש הקודם איתך. ואת אמרתי לא רק שאסור להישאר בארון, מצווה לצאת מהארון. ואני יכולה להגיד שככל שיותר ויותר בנות יוצאות מהארון, בדגש על דתיות וחרדיות, אז יש משהו שלא רק השריר משתנה. פתאום השיח נהיה אחרת. כאילו אף פעם זה עבר משיח של איזה בושה שבחרתי באישה ואין לי משפחה, יש לי שבתון ואירועים, לאיזה שליחות יש לי בעולם פה. אני חושבת שגם תלוי בזה. זה מאוד חשוב מה שאמרת. חלק מהתגובות הקשות הן תגובות של התגוננות, ואני לא מתכוונת להגן עליהן. זה פרי של מצוקה של המתגונן, שמרגיש שהוא צריך להתמודד עם משהו שאין לו כלים,
אחרי הרבה פעמים גם כשאומרים לי על דברים שאני אומרת את זה, זה כל כך טיפשי. אני אומרת, כבודו יכול להסביר לי למה זה טיפשי, ולהגדיר את זה טיפשי זה לא עושה לי כלום, אני רק אשמח לשמוע ולהתמודד, אולי זה באמת טיפשי, ואז אני צריך להתנחל מזה. אז זה דבר אחד, הרבה פעמים אגרסיביות בכלל. אם מישהו מנסה לבטל אתכם, או לפגוע בכם, במקום להתמודד עם העניין באופן ענייני, תדעו לכם, זה תמיד, תמיד, תמיד סימן לחולשה. תמיד. אבל זה מאוד מחליש. זה לא פשוט. לכן היה לי חשוב להגיד קודם, אני לא משחקת את איזה אבו עלי. כשמטיחים בך, זה נורא פוגע. אבל אם יודעים את זה מאחורי הראש, שזה סימן לחולשה, כי בן אדם שיש לו ביטחון, סתם אתן לכם דוגמה, אני עובדת במקום שהוא חילוני לגמרי, לגמרי, והביאו אותי, באמת כדי לתת יידישקייט כזה. עכשיו אני לא אחת שמתנצלת על זה שאני דתייה, ופעם אחת קיבלתי מחמאה גדולה מאחת העמיתות שלנו, שאמרה לי, יאללה, לא ראיתי דבר כזה, בן אדם עם סנטר כאילו, ברור, ברור מי את, ברור מה, דוסית, אין פה שאלה, אני גם אומרת הרבה פעמים, אבל אני דוסית, אין מה לעשות, ככה זה. אבל עם איזו יכולת כזו להקשיב לדברים הפוכים, זה, ואמרתי לה, זה אפילו לא מחמאה, זה פשוט כך, ברגע שאדם בטוח בעצמו באמת, לא מתערער, אני אומרת, זה פוגע, אני לא משחקת אותה, אבל זה לא מערער אותי, אם מישהו יבוא ויעיר לי עניינית, ויגיד, מלכה, לפני שעשית את זה, לא חשבת, ואני אגיד, וואלה, פספסתי, טעיתי, אני גם טועה, אני באמת עושה טעויות, מה אפשר לעשות? זה דבר אחד נורא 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 חשוב. מדברים אליכם בבוטות, פוסלים אתכם על מי שאתן, על מה שאתן, בלי דיון, זה חולשת הפוסל. דבר השני הוא מה שאת אמרת. יש את פסח שני, אתם מכירות את זה? טוב, עשינו אחד בתקוע לפני איזה 10 שנים. אמרתי להם, בואו נעשה את זה אצלי בסלון, יש לי סלון יותר גדול. אמרה לי, הבחורה שהייתה אמורה לבוא, אמרה לי, עזבי לי סלון גדול, באים אנשים. צדקה, ישבנו 3 אנשים. כאילו 3 חוץ ממנה, היה סלון גדול. אחרי 2, תקשיבו טוב, אחרי 2 ימים בלבד, הגיע שוב פסח שני. מי? לבוז. אני חשבתי שנכון יותר שעוד אנשים יתקעו, מלכה כזאת. שמישהו אחר יארח. תלמידה שלי מתוקה, יש משפחה כבר, מה יאללה, אני מארחת. אני מגיעה אליה, אני רואה שהיא הכינה איזה 20 כיסאות. אני אומרת לה, יא בינתי, את תמיד אופטימית? לא, כי רק שתדעי שלפני 2 היו פה 3. היא אמרה לי, אני יותר מאופטימית. תראי שלא יספיקו כיסאות. תקשיבו, זה היה בסלון שלה. היא פתחה גם דלת, מין פריס כזה למין גינה מרפסת כזו גדולה, וגם את דלת הכניסה לבית. עמדו אנשים בחוץ, הגיעו איזה 150 איש. עכשיו, מה קרה? זה מה שקרה. תבינו, יש דברים שאתה לא מורגל בהם, לא מודע אליהם, אז אתה מגיב באופן כזה. אני לא אשכח שהיה אחד הרבנים שלא מודע בכלל לסיפור של פגיעות מיניות. למרות שישבנו איתו והסברנו לו למה היה חשוב להוציא אזהרה על הרב האחר. הוא לא יכל לקבל את זה, הוא אומר, אין דבר כזה פגיעות מיניות, אתם סתם מצאתם דרך לחסל אותו, הוא לא יכל, כל העוון שלו היה, זה שהוא היה מעל גיל 70, הוא פשוט מדור אחר. יש לי אנשים בני גילי עכשיו, שמסתבר שקברו דברים מאוד קשים שהם עברו, כי הם הרגישו שאין לי מי לדבר. והיום אחרי טיפול בזה, אני לא באה בחשבון עם ההורים שלי שהם לא שמו לב.
הם שאלו אותי למה את לא אוכלת, הם שמו לירידה בתיאבון, הם שאלו למה את לא ישנה. אני מרחתי אותם, כי לא יכולתי בכלל להיות בקשר עם מה שקרה לי. אז הם שמעו את התשובות והלכו הלאה, אני לא מאשימה אותם. אז גם ההורים, גם אנשים מבוגרים אחרים, זה פשוט נטוע בחוסר מודעות. ותדעו לכם, גם דברים טריוויאליים, אני התביישתי בעצמי, התביישתי. אני הרבה פעמים מעבירה שיעורים בתקוע, ושנה אחת הודענו שיהיה שיעור שנתי אצלי. והצלצלה לאישה בכיסא גלגלים, ואמרה לי, הבית שלך מונגש? ואמרתי לה, בבושה, לא, אבל עד שהשיעור יתחיל הוא יהיה מונגש, כי היה אמור להתחיל אחרי החגים. אמרתי בלבי, איך את לא מתביישת? מה תקעת 5 מדרגות האלה מהרחוב? שואלת, אני אומרת לעצמי, מה רצית בעצמך? בנית לפני 25 שנה. היה פער. איך מכסים פער? מדרגות. אני בשיגונות שלי, אתם מבינים למה הוא צריך להיות חבר טוב? אני באה, אני אומרת לו, אני מרימה את כל הכניסה, הוא אומר לי, מה קרה עכשיו? אמרתי, לא יש דבר כזה שהבית הזה לא יהיה מונגש, זה מבייש אותי. אמרתי, אז תריבו. החלוקה בינינו זה שאני באה עם שיגונות, והוא שואל כמה, ומארגן את הכסף. בנות חמודות, מאוחר, אתם לא רוצות לישון? הוא לא מדבר אדם אחד, גרמני, נתקלתי בעצם הרבה בהאשמה הזאת של מה שאני עושה הוא פוגע במשפחה. זאת אומרת, נכון שאת פוגעת על החיים שלך, אבל את פוגעת באמא שאני את חולה, פוגעת באחים שצריכים שידוך, את פוגעת באחותך שהילדים שלה צריכים שידוך, בילדים שלי בוודאי, בגרוש, כאילו, והגבול הזה של כאילו, אנחנו בסוף לא רוצים לפגוע באף אחד, אנחנו רוצים לפגוע בשלמות חיים שלנו, אבל כן, מה הגבול, ואיך אנחנו יכולים לדעת, כאילו, אני בסוף רוצה לצאת לישון בידיעה שלא פגעתי באף אחד היום בכלל, אבל ידע צריך לעשות את זה. יש כמה וכמה אנשים בעולם מסתובבים, באמירה מאוד קשה של החיים, פגעה בי. אז כאילו, איפה האחריות שלי, איפה לא האחריות שלי? תראי, קודם כל אני רוצה להבטיח לך משהו. אין מצב שתלכי לישון, תוכלי להגיד לעצמך, לא פגעתי באף אחד. כי לחיים הם קונפליקטים, אין מה לעשות, אנחנו משתדלים. אנחנו לא נעשה את זה בכוונה תחילה, חס ושלום, באמת שלי. אבל בכל אחת מהבחירות שלנו, גם לגמרי הרגילות, הפשוטות, אנחנו פוגעים. מה אתם אומרים לגור כל כך רחוק מההורים? זה נורא פוגע בי. אבל הרבה פעמים, כדי שאדם יהיה נאמן לעצמו, וזה מה שאסור לי בדיני בן אדם לחברו כלפי הזולת, אסור לי גם כלפי עצמי. בשום אופן, תזכרו את זה תמיד. ואדם קרוב את זה עצמו, בהלכה זה נקרא מצווה דגופי עדיף. מצווה של אדם כלפי עצמו עדיפה. זה קודם כל. זה לא, אדם קרוב את עצמו, תמיד הוא עושה מה שטוב, לא. הנאמנות לעצמנו היא קריטית. וכן, יכול להיות שיהיו בבחירות שלך דברים שאנשים יתרגמו אותם כפגיעה. אם זה לא נעשה כדי, זה מאוד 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 קריטי. אז אנחנו צריכים להתבגר ולהבין, לא שזה, אני אומרת, זה גם לי קשה לפעמים, ולהגיד, אין מה לעשות. יחסי אנוש הם תמיד קונפליקטואלי. באמת, בדרך לפה בחיי, שמעתי את הפודקאסט הזה על ה-AI, ופתאום הוא הסביר שמשהו שלא חשבתי עליו אף פעם, הוא אמר, אנשים היום עושים שיחות עם ה-AI. הם כותבים לו, אני מרגישה מאוד עצובה, זה. הוא אמר שזה יעשה משהו נורא לאנושות, למה? כי אם אני מדברת עכשיו איתך, אז אני צריכה לראות שאת עייפה, ואז אני אגיד לך, טוב, אני רואה שאת כבר עייפה, אז אני לא אספר לך יותר את הצרות שלי, נכון? אני צריכה להיות טקטית,
ולמחרת את יכולה לי, מלכה, עזבי, היום אני לא יכולה להמשיך את השיחה של אתמול, כי יש אינטראקציה בינינו. הוא הסביר שם כל כך יפה, שה-AI לא מצפה מאיתנו ליחס, הוא תמיד מפרגן, הוא תמיד מקבל. אנחנו לא צריכים לתת שום תמורה, לא צריך לדפוק לו חשבון. זאת שעושה איתו את הפודקאסט סיפרה שבאותו יום ממש הבן שלה אמר שהוא מרגיש נורא רע בבוקר, והיא הייתה בטוחה שזה בשבילו הולכת לבית ספר, זלזלה בו כזה, צלצלה פעם אחת בציניות באמצע היום, וכשהיא חזרה היא אמרה, נו, מה עם הכאבת בטן, בציניות כזאת רבויה. אם את לא מבינה איזה נס קרה לי, איזה נס, הוא התחיל לספר איך ה-AI הוריד לו את החרדות, שאולי הבטן זה משהו יותר, זה. הוא אומר לי, בסוף בערב אני ממש הרגשתי, אני יודע שזה לא בן אדם, אבל ממש הרגשתי צורך וכתבתי לו, אני כל כך מודה לך, הצלת אותי היום, היו לי כאלה חרדות. אני שומעת את זה בתור אימא, ואני אומרת, לא, אתה לא כותב לו את זה, היא מספרת. הוא לא מרגיש את זה, הוא לא יודע. הוא אומר, כל כך העסקתי אותו כל היום, פניתי אליו, כמה סבלנות היה לו. אז צריך להשתדל לא לצבוע, זה לא ילך. זה לא ילך, כי אנחנו רוצים גם להיות נאמנים לעצמנו. אני מחוץ לארון, ותמיד ההורים שלי לא משנה כמה הם מנסים, והם שואלים עוד רבנים, והם חוזרים על תשובה, אותך אנחנו מקבלים, אבל בהוראה ברורה, קיבלתם, כאילו, אם זה עוד רב, את הבצור שלך אי אפשר לקבל, אבל אותך אנחנו מקבלים. זאת אומרת שאני יכולה לבוא לבד, אני והבנות, אני לא יכולה לבוא בהרכב הזוגי, ובטח לא בהרכב המשפחה. כן הייתי רוצה לשמוע מה אני יכולה להגיד להורים. אם יש איזשהו משפט. כי בעניין זה לא באמת לקבל אותי. כי אין להם משהו אישי נגדה. יש להם משהו אישי עם הנטייה שלי, אז הם לא באמת מקבלים אותי. תראי, אני אשווה את זה למשהו קצת אחר. אבל בכל אופן, אני חושבת שיש בהשוואה משהו. המון הורים מתלבטים איתי, מה עושים עם ילד שהוא לא דתי? ילד שלי שהפך להיות לא דתי. והם שואלים, מה, הכל מותר עכשיו? כי אתה החלטת שאתה לא דתי. אז אני אומרת, תשמעו, אם יש דברים שאתם רוצים לטבוע, משום כבודכם, שזה לא מילה גסה, משום שיש אחים קטנים בבית, משום שזה לא מצוי. בבית שלנו לא צובעים בשבת, לא מדבר. אז אל תעשו לטבוע את זה, כי זה הבית שלכם, זה העיצוב שלו וכו'. יש אנשים שאומרים לי, אם הוא לא בא לפני הדלקת נרות, עד אחרי צאת שבת, שלא יבוא בכלל. זה כבר מתחיל להכניס אותנו לקונפליקט. כי אני תמיד אומרת להם, אז הנכדים שלכם לא יראו שולחן שבת אף פעם? הם לא יבואו ליל הסדר? הם לא יחוו ראש השנה כמה שהם. עכשיו, זה לא פשוט הלכתית, זה לא פשוט. אבל אני יכולה להבין. וזה ההורה ששומר, אומר לו, אתה מוזמן אליי לכל השבת, ואז זה שלא שומר, בוחר מתי להגיע, יש פה איזשהו קרנץ'. זה מה שהם אומרים לך בדיוק, את מוזמנת אלינו לכל עץ. אבל כמו שאנחנו לא מוכנים סתם של הציור, שאחיך יבוא עם אוטו בשבת. אז פה זה באמת, אני חושבת, הכרעה שלך. כי יכול להיות שתכריעי, ואני לא רואה בזה דבר פסול, שתגידו, תשמעי, מה, אתם תגידו לאחי לבוא בלי אשתו? לא, אין בעיה, אם התנאי אצלכם בבית זה שבאים בלי בני זוג, בסדר. אז שוב אנחנו חוזרים לסיפור של השכנוע הפנימי. תקשיבו, אני לא מתכוונת להעלות את הדיון הזה עוד פעם, דיברנו על זה כבר 100 פעמים. אני אומרת, לא יכולה לבוא איתה, לא באה לשבת. יבוא לכבד אתכם שעה, שבת שלי, זה השבת שלי, בת הזוג שלי. זה השטויות שלי, זה השטויות שלי. את יכולה להחליט
לא, אני נמצאת בסיטואציה הזאת, אצלנו אנחנו נותנים ביחד מהכל, אבל אנחנו רוצים עכשיו להתחתן, ובדיוק פעם שלי אמר לפני מאי, טוב, זה לא באמת נקרא. כאילו, זה החתונה שלי, כאילו, זה מעצבן, אני אומרת לו את כל הדברים, אני יודעת, אני בתהליכים ודברים, ווואו, כאילו, אני יכולה להרצות, אבל בסוף, זה מגיע לרגע הזה, זה כמו לעשות ככה עם אין מה לעשות. במלחמת המפרץ, הייתי אצל הוריי, זיכרונה לברכה, היו לי אז 2 קטנים, והבעל היה במילואים. בערב הייתי כבר גמורה, מיד תבין למה הסיפור הזה. עכשיו כל הלגו מפוזר על כל השטחים. אין לי כוח כבר להרים יד. ואז באיזה חיוך מתחנן כזה, אני אומרת להם, יאללה, נו, תאספו את הלגו. מרימים אליי 2 זוגות מבטים של, את אומרת, וממשיכים בענייניהם. אז אבא שלי, זיכרונו לברכה, הם מאוד הקפידו לא להעיר לנו שום דבר וזה, אז הוא התחיל לצחוק. אני אומרת לו, מה אתה צוחק? הוא אומר, תגידי, את באמת רצית שהם יאספו את הלגו? אמרתי, בטח. הוא אומר, זה לא היה נראה ככה. כשאת רוצה משהו, כשחשוב לך שהם יעשו משהו, תשדרי את זה, לא צריך לצרוח, לא צריך לצעוק, אלא צריך להוריד רגע את החיוך ולהגיד, אוקיי, עכשיו, ערב, סיימנו את היום, תאספו בבקשה את הלגו. אבל כשאת תהיי משוכנעת בבקשות שלך, זה פשוט יעבור אליהם. וקלטתי שזה טיפ לחיים לא רק שקשור לילדים. עכשיו, לפעמים יש סיטואציות שאומרים, בסדר, אבא, תשמע, אני יודעת שאתה רואה בחתונה, לא, בסדר, אני מכבדת, אני עושה חתונה. יש מצבים שזה אולי לא נכון, כי אז כל אחד משני הצדדים נורא מתבצר ונוצר קרע, זה מאוד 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 עדין. זה באמת באמת כל מקרה לגופו. אבל אל תבטלו את עצמכם, אם זו דרך החיים שלכם. תמצאו דרך או לשכנע, או להציב עובדה, אבל שוב, אם זה יהיה מתוך, וואלה, אני לא יודעת אם באמת אני עושה בכלל את הדבר הנכון, תבואו מגובשות, משוכנעות, ושאני מאוד מכבדת אתכם, באמת, זה כואב לי לחשוב שאני לא אבוא לפה יותר לשבתות, אבל אני לא יכולה לבוא בלי הבת זוג שלי, תבינו אותי פשוט. אז אנחנו נמצא דרך, אני אבוא ביום חול, אבל אני לא מפעלה שבתות בלעדיה, זה לא הולך אצלנו ככה. בלי התכסכות ובלי חוצפה, אלא ככה זה. ואז יש כן ציפייה שנפסיק מהרשמות שלי לנסיעה. מה זה שנפסיק מהעקשנות שלי? גם כולם מבקשת, כי אני כן מתבצרת בעמדה שלי שאני לא מגיעה לאירועים. ואז גם מתחיל תחרות למי יותר כואב לי או לאבא שלי. הוא טוען שלא יותר כואב, אבל זה לא באמת משנה. ואז כאילו כן, יש ציפייה שאני זאתי שיאללה תפסיקי כבר. זה כבר לא עומד על כן מגיעה, לא מגיעה, נקודה. אנחנו לא בתחרות. זה כואב לי נורא אם אתה נפגע. זה באמת כואב לי. אני לא יכולה לבגוד בעצמי. אני לא יכולה לקחת בגידה בעצמי כדרך חיים. זה לא אופציה מבחינתי. הלוואי שלא הייתה נפגע. הלוואי, אני ממש הייתי שמחה עם זה. וזה לא נעשה חלילה בשביל לפגוע. חס ושלום. אני חייבת בכבודך, אני רוצה לשמור על כבודך גם, אם אני לא חייבת, זה לא עניין של החובה. אני לא יכולה לבגוד במה שאני יודעת שזה האמת שלי. תראו, בכלל, בגמרא, כל הסיפורים על כיבוד הורים, כל הסיפורים, גם בבלי, גם ירושלמי, הם רק על אנשים מבוגרים. היית מצפה איזה מצווה שצריך לחנך אליה מגיל קטן, כיבוד הורים, שהדוגמאות יהיו של ילדים. לא. למה? כי מתי באמת נוצר קונפליקט בינינו לבין ההורים?
אני תמיד הייתי צוחקת שאצלנו כל בקשה שלי ללכת לזבל, הופכת להיות ויכוח מר על חוק כבוד האדם וחירותו. אז ברור שעכשיו ביקשתי משהו שלבן שלי לא בא לו לעשות, אני לא מדברת על לבל כזה. מתי באמת מתחילים קונפליקטים עמוקים, ההורים? כשאנחנו לא רואים את הדברים, עין בעין. ואז, תראי, המהר"ל כבר פסק, רבי יעקב הלוי מולין, הובא בפניו שאלה של אדם שהכיר אישי, ומאוד רצה להתחתן איתה. ואבא שלו אמר, לא יקום ולא יהיה. לא היה לו איזה סיבה, הוא לא אמר לי ככה. והמהר"ל פוסק, שבדברים הנוגעים לאדם, ולא פוגעים ישירות באבא, אדם צריך להיות נאמן לעצמו. יש לנו ביישוב המון המון עולים. את יודעת, חלק מהמשפחות שלהם היו שבורות. מה זה אתה פוחד לעלות לארץ? ולא תהיה פה על ידי ההורים, לא תטפל בי בימי זקנותי. יש לנו המון הכרעות שלכאורה יכולנו להתייחס אליהם כחוסר כבוד להורים. אבל זה לא נעשה מהכיוון הזה, זה נעשה מתוך רצון להיות אדם בוגר, תהליכי קבלת החלטות עצמאיים. אני יכולה להגיד לכם שיש החלטות של הילדים שלי שהן נורא, נורא, נורא כואבות לי, נורא. אבל אני לא אשים עליהם את זה, בגלל שזכותם לעצב. איך הבן שלי שאל אותי פעם? אני לא מבין, אמא, כל היום תחנת לנו, בחירה, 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 אתם חייבים לבחור, אתם חייבים לבחור, אתם צריכים להיות אנשים עצמאיים עם בחירה. הקדוש ברוך הוא, בחרת בחיים. אני לא מבין, כל זה היה בתנאי שנבחר בדיוק כמוך. אמרתי לו בדיוק כן. אבל זה לא קל. זה לא קל להורים שרואים שהילד הולך בדרך או אני לא מבין אותה בכלל, או אני לא, קשה לי נורא לקבל אותה. אבל כאן זה המון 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 עניין של מודעות שהולכת ותופסת מקום במציאות. אצלנו היו שרים לילה, טוב לך, מודון חמודון, הנכדים שלי היום. סבתא תשאירי לנו חמודון. חמודון יוץ. מאחלת לכם מעומק הנשמה. שתבטחו בעצמכם. שתגידו בבוקר שעשני כרצונו עם כל הנשמה. והרצון שלך, הקדוש ברוך הוא מחייב אותי לכמה תהליכים, אז בבקשה לכבד. ושתדעו, טוב בחסד.